בוקר טוב, טלי גוטליב בליכוד, חברת הכנסת, מה שלומך? בוקר טוב, ברוך השם. אז בשבוע אני ברוך השם מזדקן, אתם הצעירים לא תבינו. תראי, לפני מספר דקות שוחחתי עם משה סעדה וציטטתי אותך מהשיחה שלנו ביום חמישי, שבו הערכת שעילת הסבירות, יותר נכון הצמצום שלה, לא יצליח לעבור במושב הקרוב, אם בכלל. אומר סעדה, שוחחתי איתה ועשיתי בדיקות, ולמיטב ידיעתי זה עובר ביום שני, ירצו או לא ירצו. אני מאוד מקווה שאני טועה, ואני רוצה רגע להסביר לך למה, בסדר? כמו שאמרתי, אצלך בתוכנית, ראש הממשלה שלי, לפני 3 חודשים ויותר, כבר החליט שהוא לוקח צעד אחורה ברפורמה. הסבירות היא לעג לרש, תבינו. בית משפט עליון ביום רביעי האחרון הוכיח לנו שהוא יותר חזק מאיתנו. בפסק דין מקומם במיוחד, הוא ביטל הוראת חוק חשובה מאוד, ששומרת על הזכות שלנו לדאוג מי יבוא בשערי המדינה. זאת הוראת חוק שדיברה על הפקדת פיקדון על ידי עובד זר, שהוא מקבל אותו חזרה כשהוא עוזב את הארץ, בהתאם לאשרת הוויזה שלו. החשיבות של החוק, שזו הדרך היחידה שלנו, לעודד עובדים זרים לשמור על החוק. דרך אגב, החוק לא מנע מהם להאריך את הוויזה ואת האשרות. הם מקבלים את הפיקדון כשהם עוזבים את ישראל. בג"ץ התערב, אמר שהחוק לא חוקי, פוגע בזכויות אדם, ושלא יהיה לך ספק, בג"ץ לא ישתמש במילה סבירות אפילו לא פעם אחת. הוא ישתמש, כמו שאמרתי, אצלך. בכל העילות האחרות ובכל המילים הנרדפות למילה סבירות והורה על בטלותו של חוק. במסר מאוד חזק לנו, אני לא רואה אתכם. אני אחליט מה שאני רוצה. ולכן, כמו שאמרתי, הלעג לרש בצמצום מילת הסבירות, שזה באמת כלום, זה רק כדי שאנחנו לא נשלם פרוטקשן לאנרכיסטים מטורפים מהשמאל, שעורסים ומחרבים את המדינה הזו. אני מקווה מאוד שנתניהו אוחז בדעתי שהסבירות, למרות שהיא לעג לרש, יש חשיבות בחקיקה שלה, כי אחרת אנחנו פה נכנעים ויוצרים מצב של כנראה, רק באלימות אתה מקבל את מה שאתה רוצה. אם הפסדת בבחירות, אז תחרב את המדינה. אני הייתי מעזה לחרב את המדינה. אני שיצאתי נגד ממשלת בנט-לפיד, שבעיניי הייתה אחת הממשלות הרעות בישראל, אני העזתי להוציא את דיבת הארץ שלי רעה. אני העזתי לקבוע שחלק אחד בחברה טוב מחלק אחר בחברה. הפשיזם במלוא תפארתו זה כתבה של בן כספית ששם תמונה של טייסים אל מול אותה תמונה של חברי כנסת ונבחרי עם. לא הבנתי. טייסים זה מה שקובע? הם העילית שבעילית? עם כל הכבוד, יש הרבה עילית שבעילית, ואני כמובן מודה לכל מי שלוקח חלק בדבר הזה. אבל הגיע הזמן שבחירת כוח האדם בצהל לא תהיה בנים של, אחים של, או מיקום מסוים במפה הגיאוגרפית של ישראל. כולם טובים לטייס, כולם טובים לישראל. זאת תפיסת העולם שלי. כן, זה אני ברור. אני מקווה שאני טועה, אני מקווה שאני טועה, ושהסבירות כן תעבור, שכבר, שפחות מ-12 שעות אחרי הקריאה הראשונה, כבר תקנו את החוק וביטלו את, ביטלו את מה שהיה כתוב, שגם נבחרי ציבור אי אפשר יהיה לבקר אותה מכוח עילת הסבירות. אני אמרתי את זה דרך אגב מההתחלה בוועדת חוקה, שזה לא נוסח נכון, כי אני כן רוצה לאפשר את כל סוגי הביקורת על רשויות מקומיות, בגלל הכוח הבלתי רגיל שיש לראשי רשויות, והתקבלה דעתי בעניין הזה, ובאמת מה שנשאר זה שרים, ראש ממשלה וממשלה. ותבינו משהו, זה כל כך כלום, שאם בג"ץ היה יודע את מקומו, בכלל לא היינו מגיעים למקום הזה. אם בג"ץ לא היה עושה הפיכה אמיתית, משפטית, בלי שקיבל לזה שום כוח, לא היינו מגיעים למקום הזה בכלל. אם בג"ץ לא היה מתערב בנוער שכן, והוא לא היה מתערב בחקיקה שנועדה לשמור על גבולות המדינה, על ביטחון המדינה, לא היינו בכלל נדרשים לחקיקה הזאת. אנחנו נדרשים לה כאן... כי בג"ץ הראה לנו שהוא חזק לא, הרציונל בחקיקה מובן לכולם, וממילא העילה הזאת צומצמה ונגזמה אין, ל... אין בה כלום, ועוד אני אגיד לך, ברור, אבל... שי... כן, אני רוצה לשאול אבל שאלה. הצדק, ההיגיון והרציונל מובנים. אני רוצה לשאול, איזה מרחק מוכנה הממשלה והקואליציה הלכת מול הסיכון שאולי הסרבנות באמת תחליש את צה"ל בצורה משמעותית, ששוב נראה את המשק עובר להשבתה ושוב נראה אירועים שמערערים את היציבות במדינת ישראל? עד כמה מוכנה הממשלה ללכת רחוק בכדי להעביר צמצום מילת הסבירות, ומה המחיר שישראל תספוג? אני רוצה לומר לך, בתפיסת עולם שלי, אני אוחזת בתפיסה כמו שלך, של אהבת הארץ יותר חשובה מכל ערך אחר. זאת אומרת, אצלי זה קוד שהוא... זה מה שמוליך אותי לאורך כל הדרך. אבל, כיוון שהבנתי שהמחאה תמשיך גם תמשיך, כי לא מעניין אותם כלום, לא מעניין אותם שיאיר לפיד בעצמו
דיבר על ביטול עילת הסבירות, והוא אמר שלא יכול להיות שבית משפט עליון יחליט שהחלטת ממשלה לא סבירה. סרטונים שלו, שהוא אומר את הדברים האלה, כנראה אחרי שהוא שינם אותם ולמד בעל פה, כי אין לו מושג מה הוא אומר, זו דעתי. אחרי שגדעון שר אומר את אותם דברים בדיוק, זה מראה לך שמה שיש לנו פה, זה ניסיון אמיתי לחולל הפיכה בשלטון שנבחר על ידי רוב העם, ולכן במקרה הספציפי הזה של עילת הסבירות, אסור לנו להישבר, כי אחרת נכנענו. אבל מי שמחליט לו זה ראש הממשלה ולא אני. אני עושה מה שאני יכולה גם עכשיו, אני בדרכי לוועדת חוקה, למרות הסנקציות הפרלמנטריות שיש עליי, אני לא מדירה את רגליי מהוועדה, לוקחת חלק בוועדות שהייתי חברה בהן, כדי לעשות את זה בצורה הנכונה והמיטבית ביותר. ולגבי הסרבנות אני אגיד לך, אני מאמינה בצהל ואני מאמינה בכוחות הביטחון, לשמחתי הרבה, גם לא 200 טייסים פוגעים בסדק שלי, וגם לא 200 טייסים פוגעים באלמנט ההרתעה שלי. אבל הרע שהם עושים, הרע שהם עושים לשחק לידיים של האויבים שלנו. תראו מה אומרים האויבים שלנו, הנה העם מפולד, הנה מחכים לזנב בנו, אמרתי את זה כבר לפני חצי שנה, זה 5 חודשים, כשחיות דיברה נגדנו ואמרה שאנחנו מרסקים את הדמוקרטיה. אנחנו בדיבורים הללו מחלישים את אלמנט ההרתעה. זה לא שיש לנו באמת בעיה, אין לנו בעיה. לו דעתי הייתה נשמעת, אף טייס שמתנה התנאיה עם צהל לא היה נשאר בצבא ולו דקה אחת. ואני אזכיר לך את דן חלו, זה שממריד עכשיו למרי אזרחי, כשפנה אליו הקצין מגולני, מרחבי, השם יקום דמו, בהתעסקות, במכתב, ודיבר איתו למה שהצבא ייקח חלק במערך כזה, חלו צעיף אותו מהצבא, בלי למצמא. לימים, מרחבי, השם יקום דמו, ביקש לחזור לצבא, חזר ונפל בקרב. אז תראו רק את ההבדל שדן חלו עשה לחייל שפנה אליו בגובה העיניי ותהה על ההתנתקות. אני את הסרבנים הללו, טייסים, 8200, אחד, העובדה שהם חושבים שצמצום עילת הסבירות קשור לדיקטטורה, מעיד שבאמת כנראה הם לא חכמים כמו שאני מחזיקה מהם. לא, ממש, ממש, ממש לא. כי זה ברור לכל הדיוט שאין קשר בין צמצום עילת הסבירות לדיקטטורה. ויש את כל הקשר לביטול דיקטטורת בגט, כשליט נסתר ובעצם שליט גלוי במדינה. ומי שמתנה התניות על השירות הצבאי שלו, צריך להוריד אותו, לקחת לו לבריאות, צריך לקחת לו את הדרגות, צריך לקחת ממנו את הדרגות. אין דבר כזה. זה מיעוט שבמיעוט, וצריך להוקיע אותו מקצה לקצה. טלי גוטליב בליכוד, תודה רבה יקירתי, שבוע טוב שיהיה. תודה רבה לך.